היי, אני רנה מיינרט, ואם אתם לא מזהים את המקום הזה, אז וואלה, אתם בבעיה. כי עכשיו אנחנו ממשיכים לשחק ב-Rainbow Friends. בפעם שעברה סיימתי את המשחק, מצאתי את כל המפלצות, או יותר נכון, הם מצאו אותי, כי בסוף גם הרגו אותי. אבל בכל זאת הגעתי עד הסוף. אבל עכשיו אני הולכת לעשות אתגר. המלצתם לי לעשות את האתגר הזה בתגובות, אז ככה, מה אנחנו עושים? אנחנו ננסה להגיע עד הסוף, להישאר בחיים, ואף פעם לא להשתמש בקרטון. מי שלא יודע, אנחנו בדרך כלל שמים קרטונים על הראש כדי שמפלצות לא יראו אותנו. במיוחד הכחול הזה, תכלס בעצם רק בשבילו אנחנו עושים את זה. אז הפעם, אסור לנו להיכנס לקרטון, פשוט אסור! קיצור, בואו נבדוק אם זה אפשרי בכלל לסיים את המשחק בלי קרטון. וכרגיל יצאנו לטיול, כן, אנחנו יוצאים לטיול, אני והאנשים האלה. אבל במקום להגיע ללונה פארק, הגענו למקום סודי של מפלצות. תכלס הם חטפו אותנו, אתם רואים? כרגיל, הם עשו לנו תאונת דרכים. ועכשיו אני כרגיל הולכת לסיים את כל המשימות ולנסות לברוח מפה. אז המשימה הראשונה זה להחזיר את הקוביות האלו. את הקוביות שהלכו לאיבוד. ובעצם סתכלו, הנה הקובייה הראשונה, טוב, תפסת אותה, סבבה. אני הולכת לכיוון הזה. אתה יכול לקחת גם את השנייה, יפה. כל הכבוד לך, באמת כל הכבוד לך. טוב, הוא תפס את כל הקוביות, ומה אני עושה כאן? מה? אני לא. אני לא רוצה לעשות ככה, לא, אני לא רוצה להיפגש איתו. אמרתי לכם, אני לא משתמשת בקרטון, לכן אסור לי להיפגש איתו. אסור לי פשוט להתחבא בקרטון, לשבת בחדר, לחכות עד שהוא יעבור. אוקיי. אז הוא היה כאן, הוא היה מאחורי הדלת הזאת, וזאת אומרת שפשוט אנחנו יכולים להיכנס לחדר השני, כן, למסדרון הזה. יאללה, בואו נרד למטה. מה אתם אומרים? יש מצב שאף אחד לא תופס אותי? כן! הנה, סתכלו, תפסתי שתי קוביות, איזה יופי! זהו, אז עכשיו אני פשוט הולכת להביא אותן לתיאטרון. כן? או, הקובייה השלישית! מצוין! אתם שומעים מישהו? אתם שומעים אותו? אתם שומעים את הכחול? גם אני לא שומעת אותו. טוב, הנה הוא, אנשים, הוא כאן! אני צריכה לברוח, אימאלה, אני שונאת את המסדרון הזה, את המסדרון החשוך הזה, אבל אין מה לעשות, זה בעצם האפשרות היחידה שלי לברוח מפה. אומייגאד, הוא כאן, הוא רודף אחריי, הוא ראה שנכנסתי לפה, זהו, אז אני צריכה להיכנס לחדר השני, אל תיכנס לפה, בסדר, אתה לא נכנס, אפשר להתחבא כאן? לא, אי אפשר, אין פה אף אחד, אתה לא נכנס, הכל בסדר? וואלה, בעצם יש כאן את הארגז הזה, או מה זה בכלל? זה באמת היה מלחיץ, זה היה נורא מלחיץ! אתם שומעים אותו? אני כן שומעת אותו. אבל איזה יופי שהוא לא נכנס לחדר הזה. טוב, אני יוצאת, אני יכולה לצאת? אין פה אף אחד? אין פה? איזה יופי. טוב, אז הלכתי, בואו נפתח גם את הדלת הזאת. אין פה אף אחד, בואו נפתח גם את הדלת השנייה, זהו, סיימנו את השלב! מצאנו את כל הקוביות, איזה יופי! וראיתם, אף פעם לא פתחתי את הקרטון, אף פעם לא שמתי אותו על הראש. ועכשיו זה הלילה השני, זה הלילה של הירוק, כי כמו שאתם רואים, הוא גם יצא לצייד. הוא גם רוצה לעצוד אותנו, הוא גם רוצה לתפוס אותנו ולהרוג. אבל אני מזכירה, הוא עיוור, כן, הוא לא רואה אותנו. אז גם ככה אין שום סיבה להיכנס בקרטון. אבל הוא כן שומע אותנו. הוא עיוור, אבל יש לו אוזניים. מה? נשארו רק שלושה אנשים? רק אני ועוד שתי בנות? אז איך אנחנו נסיים את המשחק הזה רק שלושתנו? אימאלה! טוב, בנות. הולכים לכיוון הזה. יופי, לקחתי את השקית. לא לקחתי אותה. היא לקחה את השקית. טוב! אז אני פשוט עוברת, כן, אני עוברת, ורציתי להגיד לוקחת את השקית השנייה, אבל לא, זאתי הבלונדינית לקחה אותה, בסדר. אין בעיה, תפסת את השקית לבריאות שיהיה לך. אני רואה את הירוק. הנה, אני רואה גם את הכחול, לא, זה לא פייר. קיצור, תפסו אותי. וואלה, אבל זה באמת אתגר ממש קשה, אין בעיה. אנחנו חוזרים למשחק חדש. הניסיון השני, אנחנו שוב פעם ננסה לברוח מהמקום הפסיכי הזה. והם שוב פעם חטפו אותי. כן, זה אני. אבל תכלס הם חטפו את כולם, כרגיל. אבל היה לי מזל להיות בסרטון. קיצור, השלב הראשון, שוב פעם, מחפשים קוביות. הנה הקוביות. אני הולכת לתפוס את הכחולה. יופי, תפסתי אותה. וישר הולכים, כן, ישר הולכים לכיוון הזה. זהו, הקובייה שלי. אתה יכול לרדוף אחרי אם אתה רוצה. כן, אתה יכול לבוא יחד איתי, אבל הוא לא רוצה. מה יש לכם בחדר הזה? זה ריק, אין פה שום דבר, כן? שום דבר!
אני שורד את הכחול. הוא יכול להיכנס? בנות, אל תיכנסו לפה, אל תביאו אותו לכאן. אני לא צריכה שהכחול יתפוס אותי, כי אין לי קרטון. לא, יש לי אותו, אבל אני לא רוצה לשים אותו. כי זה בעצם כל הקטע, זה כל הקטע של האתגר. זהו? אין פה אף אחד? יופי. יופי! אז איך אנחנו מגיעים לתיאטרון? הכל בסדר, הנה. הכניסה היא פה. סתכלו מה הבאתי. הבאתי לכם קוביות, כן, יש לי פה עוד קובייה אחת. יש לי 4 קוביות בידיים והבאתי לכם אותן. שמתי על השולחן והלכתי לחפש שאר הקוביות. אין פה אף אחד? לא, אין פה אף אחד. נראה לי ששמעתי את הכחול, לא? לא, עכשיו אין רעשים. טוב, יש פה עוד קובייה אחת, הכחולה, זהו, תפסתי אותה, תפסתי את הקובייה. סבבה, לא נשאר שום דבר בחדר, אז מאיפה יש לי שתי קוביות? אז כנראה שהיו פה שתי קוביות, כן? הוא כן יכול להיכנס, הוא כן יכול להיכנס! אני יכולה להתחבא ממך בארון? כן, כן, באמת, תראו. אני באמת הייתי יכולה להיכנס לארון, זהו. אני לא הולכת לצאת מהארון עכשיו. לא עכשיו. יואו, איזה לחץ. טוב, אני צריכה להחזיר את הקוביות האלו. איפה אתה? איפה אתה? זהו, הוא ברח. כי הוא פחדן, הוא ממש מפחד ממני. הנה, עוד שתי קוביות, יופי. נשאר לנו עוד 11. איפה תפסו אותך? איפה? איפה היית? אני שומעת את הצעדים שלו. אני שומעת את הצעדים של הכחול. איפה הוא? אני מאוד מקווה שעכשיו הוא לא יפתח את הדלת הזאת. אני לא מוכנה לזה מבחינה נפשית. אומייגוד, הנה הוא, הנה הוא! זהו, זהו, פתחתי אותה, פתחתי אותה בעצמי. אני הולכת לברוח ממך, אני הולכת לברוח. אני לא רואה פה שום דבר. אמא, להצילו, הצילו! אני באמת לא רואה פה שום דבר. זהו, זהו, אנחנו הולכים לברוח. הכל בסדר, זה לא מלחיץ, כן, לא מלחיץ בכלל, תפסתי קובייה. יש פה גם ארון. כן, אבל בפעם שעברה יצא לי להתחבא כאן. כאילו, בלילה הקודם, כשהרגו אותנו. זהו, זו אחת הקוביות האחרונות, כן? אתה לא מחכה לי כאן? לא, הוא לא מחכה לי. נו, רוצים לצאת יחד איתי? יאללה בנות, הלכנו, הלכנו. הלכנו להחזיר את הקוביות. כזה חשוך כאן, לא רואים שום דבר. נדמה לי שזה לא היה רעיון טוב, שמעתם את הרעשים? הוא כאן. הוא ממש במסדרון הזה, אז יואו, בואו נחזור, בואו נחזור לאיפה שהיינו. והנה, ננסה לצאת מהצד השני. סבבה, הולך, הולך. איפה אנחנו, מה אנחנו עושים עם החיים שלנו? אין פה אף אחד, הכל בסדר, הכל בסדר. פותחים את הדלת הזאת. זה בעצם, כן, זה המערה של הכתום. הוא גר כאן, אבל בינתיים הוא ישן, כי אין לו מה לעשות, הוא לא רעב, הוא לא רוצה לתפוס אותנו, הוא לא רוצה להרוג אותנו. אז אין פה שום דבר, למה נכנסתי? אני שומעת את הכחול, איפה הוא? איפה הוא היה? צא, צא מהחדר, אתה בקרטון, תראה לי שלא מסוכן פה. יופי, לא מסוכן, ראית? לא מסוכן שם. יאללה, ממי, בואו נקפוץ למטה. קפצנו. מה יש לכם פה? מה יש לכם בצד הזה? לרגע חשבתי שזה הכחול. איפה הקובייה שלי? נעלמה! לא הספקתי להחזיר אותה. הסתכלו, היא שם מלמעלה. זה בעצם הקובייה האחרונה. אז מה, אתה הולך להרוג אותי? אתה הולך להרוג אותי, זהו, מישהו תפס אותה. מישהו תפס אותה, אז המטרה שלנו זה להישאר בחיים. כי מי שלקח את הקובייה, הוא כבר מנסה להחזיר אותה לתיאטרון. לא, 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 אתה לא נכנס לפה, אתה לא נכנס לפה. זהו, נכנסתי בארון, אני יושבת בארון, אבל אתה לא יודע על זה. אתה לא יודע על זה, אמרתי לך, נו. איפה הוא? איפה הוא הלך? אני רק שומעת את הצעדים שלו. תסתכלו, הם בנו ארון ממש בגובה שלי. יופי, שוב פעם, סיימנו את השלב הראשון. כן, לא הרגו אותנו, וזה טוב. אבל עכשיו הלחץ יהיה כפול, כי שוב פעם, הנה, הירוק, עכשיו הוא יחד איתנו. אז עכשיו שתי מפלצות מנסות להרוג אותנו, איזה יופי, נכון? וואו, נשארו ממש מעט אנשים, ממש מעט אנשים. והם בטח לא מבינים למה אני אף פעם לא שמה קרטון, כי זה לא רגיל פה. אנשים במשחק הזה התרגלו כל הזמן לשבת בקרטונים, ואני לא שמה אותו. הם לא יודעים שאני עושה אתגר, הם לא יודעים שאני מנסה להגיע עד הסוף בלי לשים קרטון, בלי להתחבא בו. טוב, אני מזכירה, הירוק הוא עיוור, הוא לא רואה אותנו, הוא רק שומע אותנו.
והלכנו, הלכנו לחפש אוכל. הנה, שקית עם אוכל, יופי, תפסתי אותה. מי רוצה גם לתפוס שקית עם אוכל? אני, הנה, עוד שקית אחת. השקית השלישית, אני שומעת את הירוק. אנשים, אני שומעת את הירוק, איפה הוא? איפה הוא? טוב, בנות, טוב, אנשים, תפתחו את הדלת, רציתי להגיד, הנה, הנה הירוק, זהו, ברחתי, ברחתי! אני לא רוצה שהוא יתפוס אותי. א', יש לי 3 שקיות בידיים, כלומר, אני לא רוצה לאבד אותן. וב', אני רוצה לסיים את המשחק, וזאת אומרת שאני צריכה להתקדם. אסור לי פשוט לעמוד ולחכות עד שהוא יתפוס אותי. זהו, עוד שקית אחת, אז עכשיו יש לי 4 שקיות. מישהו יכול לפתוח את הדלת הזאת, כי אני מפחדת שיהיה פה הכחול? לא, אין פה אף אחד, הכל בסדר. השקית החמישית, תקשיבו, אנחנו מתקדמים יפה מאוד. אתם שומעים אותו? אני לא שומעת אותו. אני לא שומעת פה אף אחד. או, עוד שקית אחת. יופי, סתכלו כמה הבאתי. 6 שקיות, ראיתם מה זה? ראיתם איזו מומחית אני? אני שומעת צעדים, השאלה של מי? של הכחול או של הירוק? אוקיי, אין פה אף אחד, יש פה, אני נכנסת, כן, אני נכנסת, יחד עם השקית נכנסתי בארון. אתה לא רואה אותי. סתכלו, יש פה עוד שקית אחת. יצאת? שומע? הכחול, יצאת? כן, הוא כן יצא, יופי. זהו, תפסתי 2 שקיות. בואו ננסה לפתוח את הדלת. פותחים. יש פה מישהו? לא, אין פה אף אחד. אין פה אף אחד, ואנחנו צריכים לחזור לתיאטרון. אנשים, למה רק אני מביאה לפה אוכל? איפה אתם? למה אף אחד מכם לא זז? שהוא כבר הרג את כולם. יכול להיות. אבל אני לא רוצה שהוא יהרוג אותי. אני רוצה לסיים את המשחק הזה. אני מקווה שזה אפשרי. כאילו, לעשות את זה בלי להתחבא. בלי להתחבא בקרטון. טוב, עוד שקית אחת, עוד שקית עם חטיפים. מתחת לגשר בדרך כלל אין שקיות. אולי יש איזו שקית למעלה? אולי? בואו נבדוק. לא, אין פה. אין פה, בסדר. אז יורדים למטה. שמעתי את הירוק. נדמה לי ששמעתי את הצלילים שלו. שמעתי גם את הכחול! זהו, ברחתי! אני לא יודעת איפה, אבל אני צריכה לברוח, אני צריכה לרוץ, וכמה שיותר מהר! בעצם זה הדרך לתיאטרון, סבבה! אני עדיין שומעת את הכחול. תקשיבו, רק אני מביאה לפה אוכל, זה מעצבן! אנשים, איפה אתם? שוב פעם אני שומעת פה צעדים, אז מישהו רודף אחריי, השאלה מי? טוב, אם אני שומע... צעדים! זה בדרך כלל הכחול! אבל אני לא רוצה שתשמע אותי! אני בורחת, אני לא רוצה להיכנס למסדרון הזה, אני שונאת אותו, הוא חשוך! אבל מצאתי פה אוכל! מצאתי אוכל ואני ממשיכה לברוח, זהו. אני נכנסת לחדר הזה, עכשיו שמעתי גם את הירוק! וואו, איזה לחץ! אתם לא נורמליים! נו, יש מצב שאני יוצאת מפה בשלום? יש מצב? בואו נפתח את הדלת. מה העניינים? מה קורה? טוב, אז אני חוזרת למסדרון. אני חוזרת, כן, אני יודעת שחשוך כאן, אבל אין מה לעשות, זו הדרך הכי קצרה לתיאטרון. ואני צריכה להביא את האוכל. להביא את האוכל שמצאתי. כן, אין פה אף אחד? לא הבאת לפה מפלצות? אני שומעת את הירוק, איפה הוא? איפה הירוק? אנחנו צריכים להביא עוד 2 שקיות. זה לא הזמן כדי לשבת בקרטון, שוב פעם, ראיתם את הכחול, ראיתם אותו? אני מקווה שהוא לא ראה איך נכנסתי למסדרון. אבל לא, אני לא שומעת את הצעדים שלו, אז כנראה שהכל בסדר. כנראה שהוא לא שמע אותי, לא ראה אותי. הייתי פה, וגם יש פה את הירוק. אגב, ממה נלחצתי? הוא גם ככה לא רואה אותי. אתה לא רואה אותי, נכון? אתה לא רואה אותי, יופי. אז ברחתי, יצאתי. מאיפה הגענו? טוב, פותחים את הדלת הזאת. זה נורא מלחיץ. ממש. כן. זה המערה של הכתום. של המפלצת הכתומה. ומה אין לה פה אוכל? לא לקחה כמה נשנושים? איזו מפלצת לא אחראית. תראו. הנה, מסמנים לנו איפה השקיות. אבל אני רואה שזה נורא רחוק. אז איך אני מגיעה לשם? איך? אתם יודעים שיש לכם פה חור בקיר? כאילו, זה לא בטיחותי, אנשים יכולים ליפול.
זהו, אני רואה שהירוק הלך, הוא עזב את המקום הזה, אז זה אומר שאני יכולה להמשיך לחפש את האוכל. הנה, מסמנים לנו את הסוכיות. ואיפה זאתי שהייתה אמורה לעזור לי? איפה היא? למה היא לא עושה שום דבר? לא ידעתי שיש פה קיצור דרך. חשבתי שאני פשוט הולכת להתחבא בוונטילציה. נו, יש פה מישהו? לא, אין פה אף אחד. פותחים גם את הדלת הזאת. אנשים, איפה אתם? אנשים! טוב, את מי אני מחפשת? אני לא מחפשת פה אנשים, אני מחפשת פה אוכל. ואוכל הוא כאן. כמעט הגעתי. כן! כמעט הגעתי! לא, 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 לא! אל תפריע לי, נו, אל תעשה את זה! בואו ננסה להיכנס לוונטילציה הזאת. לא ראית אותי! זהו? הלכת? ברחת? איזה לחץ! אתם לא נורמליים! נו! מה את עושה פה? את מחפשת אוכל, כן, יחד איתי. גם אני מחפשת אותו. אבל זה לא עוזר. הנה! לא. אתה בא אליי? אל תבוא אליי. אני הולכת להתיישב, וככה אתה לא שומע אותי, כן? ככה אני עושה פחות רעש. בואו ננסה לשבת מתחת לשולחן. נו, מה אתה אומר? אתה לא שומע אותי? אני יכולה לעבור? תרים את היד. אל תשים אותה על הרצפה. נו, לא. זהו, סתגלו. הצלחתי לברוח מהם. אימאלה. זהו, תפסתי את השקית. לא תפסתי אותה, כן? תפסתי אותה, זהו. אני צריכה לברוח, אנשים. אני צריכה לברוח. אני לא הצלחתי לתפוס גם את השקית השנייה. עכשיו עולים בסולם. אימאלה, איזה לחץ. אוקיי. אני מקווה שזאתי תפסה את השקית השנייה, כי אני לא יכולה לחזור לשם. נו, מה היא עושה עם החיים שלה? היא לא רוצה לעזור לי. תקשיבי, אני עושה אתגר בלי קרטונים. את לא עושה שום אתגר. ראיתי שאת כל הזמן שמה קרטון על הראש. אז תעזרי לי, נו. איפה היא? תביא את השקית האחרונה. יואו, ממש מעצבנת. היא לא רוצה לעזור לי. טוב, פותחים את הדלת. אין פה אף אחד? יופי. באמת אין פה אף אחד. זה קיצור דרך? כן. זה קיצור דרך? השאלה לאיפה? אתם שומעים אותם? כן, שמעתי מישהו! ראיתם אותו? ראיתם את הכחול? הנה! איך הצלחתי לברוח? איזה יופי שבאמת שמעתי אותו ונכנסתי פה לארון. אבל עכשיו נתקעתי, אימאלה, נתקעתי, זהו. לא נתקעתי, הכל בסדר. נדמה לי שהיא מצאה את השקית האחרונה, כי עכשיו לא מסמנים לנו אותה. כן, יופי, האוכל הוא כאן. מצוין. אתם יודעים מה זה אומר? שזה עכשיו גם הזמן למפלצת השלישית, למפלצת הכתומה. אבל מעכשיו יש לנו פה 4 אויבים. 4 מפלצות שרוצות להרוג אותנו. הכחול, הירוק, הכתום, וגם הסגול. כן, יש לו ידיים ארוכות, והוא כל הזמן יושב בוונטילציה. ואם אתם רואים שתי עיניים ענקיות, זהו, תברחו. ואיזה יופי שהיא לא ברחה, איזה יופי שאנחנו משחקים ביחד, שהיא עוזרת לי, לפחות מנסה. טוב, אז מה אתם חושבים? האם יש לנו סיכוי להגיע עד הסוף? כי כמו שראיתם, נשארו רק שני אנשים. זהו, עכשיו אנחנו הולכים לחפש פיוזים. כן, אנחנו הולכים לחפש אותם, לקחת, ושוב פעם להחזיר אותם לתיאטרון. וואלה, חשבתי שזה גם קיצור דרך. טוב, אין מה לעשות. פותחים את הדלת הזאת. ומקווים שאף אחד לא ינסה להרוג אותנו, כן? כן, אחלה תוכנית, מה אני יכולה להגיד? תוכנית שבאמת אמורה לעבוד, לא! אמרתי לכם, אם אתם רואים שתי עיניים ענקיות, עופו משם, אל תתקרבו אליהם. אבל לא ראיתי את העיניים האלו. שמתי לב עליהם רק שהידיים שלו כבר תפסו אותי. טוב, אז זה באמת היה אתגר ממש מעניין, ממש מלחיץ, ואם אתם רוצים שימשיך בו, תכתבו למטה. ובינתיים תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ, וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.